מה מותר לעשות בחזרת שץ? ללמוד תורה, לסדר ספרים, לישון. חזרת השץ, צריך להקשיב לחזרת השץ ולא לעסוק בדברים אחרים. אני מבין שהשאלה היא שתקנו חזרת השץ בשביל מי שאינו בקי, שהוא צריך, וזה הוא יוצא ידי חובה. אבל מי שבקי, למה הוא צריך להקשיב? תשובה א', לכתחילה צריך תשע מקשיבים ועונים, כתוב בשולחן ערוך. אחרת ברכותיו לבטלה. אבל במקום אחר כתוב שמצטרפים אפילו ישנים. סתירה? לא. הראשון זה לכתחילה, השני זה דיעבד. הוא נרדם, יש בדיוק עשרה, הוא מצטרף. אבל לכתחילה צריך להקשיב מילה במילה. אבל קודם אמרנו, זה בשביל מי שאינו בקי, ואני בקי, ואני כבר התפללתי. תשובה, אחרי שחכמים תקנו, תקנו. ואי אפשר כל תקנת חכמים לומר, לי זה לא שייך. אני אלמד לאור הנר, ואני לא אטה. שניים, שלוש. אומר אריזל שמדרגת חזרת השץ היא מעל מדרגת השמונה עשרה של היחיד. כנראה בגלל שכוח הכלל יותר גדול מכוח היחיד. אף על פי שגם מי שמתפלל בציבור, כלומר עם עוד תשע אנשים, זה נקרא תפילה לציבור. אבל יש מעלה מיוחדת לזה. ולכן אין ללמוד תורה, אין לסדר ספרים, אין לישון, אין לעשות שום דבר, אלא להקשיב. אולי הוא שואל בגלל שהוא ראה אנשים חשובים שעסוקים בזה. ודאי עם אנשים חשובים. אבל לא פחות, לא יותר חשובים מהשולחן ערוך. א', חכמים תקנו, תקנו. ב', אריזל אמר. בחור דתי שלמד בישיבה כמה שנים ומתגייס יחידה בחירה מיוחדת מהסיירות שבצד, ואין לו כל כך זמן פנוי, לפחות בשנה וחצי הראשונות, מה יעשה כדי לשמר את הלימוד? האם יקבע עיתים לתורה? כמה? מה בדיוק ההכוונה לבחור כזה כדי לאחוז בדת ולהישאר דתי עם כל המכשולים? האם בכלל צריך לקבוע עיתים? הרי שליח מצווה הוא. קודם כל השאלה האחרונה, שליח מצווה פטור מלימוד תורה, אפילו פטור מן הסוכה. שוכן מצווה על פדיון שבויים פטור מן הסוכה. אבל אם יש לו סוכה, וזה לא מעכב הליכתו, חייב בסוכה. אם הוא עוסק במצווה, ויש לו זמן פנוי ללמוד תורה, הוא לא פטור. אדרבה,
מסרת מגילה, התגלה מלאך ליהושע בן נון, אמר יהושע בן נון, מה קרה? אתה באתי, ביטלתם תורה. אמש, רש"י, שאין נלחמים בלילה. עכשיו נלחמים בלילה, אז לא נלחמו בלילה. אז בלילה הוא צריך ללמוד. ולמי נאמר הפסוק? לא ימוש הספר התורה הזה מפיך בגית בו יום ובלילה. לא יהושע בן נון. גם מי שלומד, גם מי שבצבא, צריך ללמוד תורה כל רגע פנוי. לגבי השאלה, הבאתי את הפתק, כמה לקבוע עיתים לתורה, זה מחלוקת ראשונים ואחרונים. האם כל אדם צריך ללמוד כל רגע פנוי, או מותר לו לעשות בדברים אחרים, העיקר שהוא קובע עיתים לתורה. למשל, התוספות שואלים, למה מי שהסיח דתו מן הסוכה ושוב נכנס, צריך לברר. אבל מי שלמד תורה והפסיק, אכל, הסיח דתו, למה הוא לא צריך לברר שוב? תירוץ התוספות, הוא לא צריך להסיח דעתו. הוא צריך ללמוד כל הזמן, גם כשהוא עסוק בדברים אחרים. יקשו עליו קושיה על התוספות. אבל מי שהולך לשירותים, אסור לו ללמוד תורה. אז למה שיהיה לו יברר כשהוא חוזר? יקשו ותרצו. המשנה ברורה, נוטה לשיטה, ויש שיטה? לא. צריך לקבוע עיתים לתורה, שזה פשטות לשון הרמב״ם. כמה לקבוע? לא כתוב כמה. שעה, רבע שעה, חמש דקות, שמונה שעות. משמע מהרמב״ם צריך לקבוע עיתים? כמה? הוא מביא דוגמה. אדם עובד שמונה שעות, צורכי הגוף שמונה שעות, קובעיתים שמונה שעות. כן. רעיון טוב. גם האחרונים נחלקו. הגרא, כל רגע פנוי. בלתניא, כל רגע פנוי. משך אור שמח, תחילת הלכות תלמוד תורה, לא כל רגע פנוי. כי התורה לא מטילה על האדם דבר שהוא לא יכול לעמוד. ואדם רגיל לא יכול לעמוד בזה ללמוד רבה. גם הרב קוק, במאמר על חובת לימוד תורה, במאמר העירייה, מה שהוא יכול. תלמיד חכם, כל רגע פנוי. מי שלא תלמיד חכם, קביעת עיתים. זה לא קשור לחייל, זה קשור לכל אחד. אבל כמובן, כל המרבה, הרי זה משובח. וזה גם מתרץ את השאלה הראשונה. איך יחזיק מעמד בצבא? שלא להתקלקל. ויש לו שאלה שנייה, לימוד תורה. שתי השאלות מתרצות אחת את השנייה. מראתי יצר הרע, מראתי תורה. תבין. בזכות שהוא לומד תורה, הוא יחזיק מעמד בצבא. עכשיו בצבא, זה לא נכון שאין זמן. אין זמן ויש זמן. יש זמני המתנה. אומר המפקד הפלוגה, מ"פ, מפקד בחמש. אומר המ"מ, מפקד בחמישה לחמש. אומר הרס"ר, הרס"ר לחמש, 25. יש לו 20 דקות ללמוד. הוא לא יכול ללמוד במפקד כשהוא אחר כך מפקד. לפעמים הוא יכול. אם הוא לא יכול, ילמד בעל פה. ילמד בעל פה.
הגאון מווילנה אמר, כל אחד צריך ללמוד מסכת אחת בעל פה, ככה כשיש לו חורים, הוא לומד. אחד אמר, הרב, למדתי מסכת, לא זוכר, סוכה בעל פה. אתה יודע בעל פה? בעל פה. בוא. כמה פעמים כתוב תשמע? כמה פעמים כתוב מיטיבה? כמה פעמים מופיע רבי יוסי? לא יודע. זה נקרא שאתה יודע בעל פה. אבל אנחנו מכירים. המשנה ברורה, אני לא זוכר איפה, כנראה בהלכות, קביעת עתים לתורה, קוף למד משהו, כתוב סעיף, יקבע עתים לתורה, יוצא מבית המדרש, מבית הכנסת, מבית המדרש. הוא נוטה לומר שצריך כל רגע, הוא אומר, לא זאת הלשון שלו, שהוא מעדיף ככה. לכן, אז יש לו ספר קטן בכיס, כל רגע פנוי, הוא לומד, או לומד בעל פה. מה זה אין לו זמן? שכבתי מערבים 10 שעות, אז היה לי 10 שעות. מה, במערב, הדבר העיקרי לא לרדם. לומדים, לא נרדם. תלמד מה שאתה רוצה בעל פה. תלמד פרקי אבות בעל פה. תלמד משנות בעל פה. מה הבעיה? ואז, וגם כשעושים מסע רגלי, אסור לחשוב באותו זמן. לומד בעל פה. ידוע סיפור הרב פיינשטיין. סיים ש"ס. אחרי יומיים, סיים ש"ס. מה? הרב סיים את הש"ס ביומיים? לא! זה סיום של 5 דקות. מה, הרב סיים את הש"ס ב5? לא! כל פעם אני מקובע עם אשתי, היא מאחרת 5 דקות. במקום להתעצבן, אני לומד גמרא. מכל זה סיימתי את הש"ס. אז בצבא, יש זמן ללמוד. הנה, יהושע בן נון ננזף בגלל זה. כן, הוא רוצה לשאול. אני אומר שהצבא לא מקלקל, ודאי. איך הצבא לא מקלקל? בגלל שהוא לא מתורה. למה אתה זורע? הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו דגן. ייתן לנו דגן, אני יודע שאני זורע. כי אני השם רופאיך. אז למה אתה הולך לרופא? אני השם רופאיך, דרך הרופא. אבל יש אומרים, הצבא מקלקל. תעשה מה שאתה רוצה, הצבא מקלקל. זה לא נכון. הצבא לא מקלקל. יש אנשים יוצאים ממסגרת, מתקלקלים. נכון. יוצא ממסגרת, הולך הביתה. יוצא ממסגרת, מתרתן. יוצא ממסגרת, לומד באוניברסיטה. יוצא ממסגרת, הולך לעבוד. זה בקשר לצבא. אדרבה, הצבא מחזיק יותר. הרבה חבר'ה הידרדרו, הגיעו לצבא, משמעת, סדר, חזרו בתשובה. היה פה תלמיד, אמר, תלמיד דווקא למדן ושקדן, הלכתי לצבא, ראיתי, נעשיתי עוד יותר שקדן, עוד יותר. או, ברוך השם. אז אולי אחזור עוד שנה? לא, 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 לא. מספיק שנה. אם כן, עוד דבר שני שצריך לעשות, תדריך לפני הקרב, לקח אחר הקרב. אבל זה ממי לא עושים בצד. לא. הקרב נגד היצר הרע. היום מסילת ישרים, פרק א', הקדמה, מלחמה. בבוקר הוא חושב, מה היצר הרע מתכנן לי היום? ואיך אני מגיב? בערב? מה הוא תכנן לי? מה הוא תכנן לי ואיך הגבתי? הגבתי טוב? שכוח. לא הגבתי טוב? מחר אגיב טוב. חשבון נפש בבוקר,
חפץ בנפש בערב. אפשר גם באמצע היום כמה פעמים. אי אפשר בלי חשבון נפש. כתוב בכל הספרים. הרמב״ם בשמונה פרקים, והרמב״ם בהלכות תשובה, כל הספרים מדברים על זה. כמה זמן לעשות חשבון נפש? יש אומרים עכשיו, חצי שעה, שעה, שעתיים. הנה נשאר. שמה תאמרו, אדם עושה חשבון נפש, בסוף הוא יצא מדוכא. לעבר, הוא מדוכא בגלל החטא. מתנקה מהחטא, הוא שמח. מי אמר שדרך השקפתנו הדתית, הלאומית, היא הנכונה? הרי גם לציבור החרדי ישנם הוכחות ומקורות מהתורה להשקפתם על המדינה וכדומה. נכון? יש להם הוכחות. יש הוכחות נגדיות. השאלה, אילו הוכחות שוקלות יותר? פעם תלמיד שאל את רבינו הרב צודה, למה החרדים נגד המדינה? ענה, חסרות סיבות? מדי שיש סיבות להיות נגד. יש סיבות להיות בעד, מה שוקל יותר? לכן לא מחדשים לי כלום באומרם שיש הוכחות ומקורות. אלא מה שוקל יותר? מה עושים כשיש מחלוקת? כתוב בתורה. אחרי רבים לטות. הולכים אחרי הרוב. מה סובר הרוב בנידון? תשובה? כלום. מיעוט הרבנים היו בעד שיבת ציון, בניין הארץ, הכל. מיעוט הרבנים היו נגד, ממקורות והוכחות, והרוב, רוב דומה. לא ידע מה לומר. אז הוא שטה. שיבת דברים בחכם, מה שהוא לא יודע, הוא אומר, אני לא יודע. לכן אם אתה אומר, רוב הרבנים היו נגד שיבת ציון, שקר. אם אתה אומר, מיעוט הרבנים היו בעד, אמת. למדתם איך משקרים בפוליטיקה. עכשיו, רוב, זה רוב חוכמה או רוב מניין? אומר הרמב"ן בשם רב הגאון, שחכם אחד גדול, הוא מכריע 600 אלף בורים. למשל, יבוא פה חתם סופר, יחלקו עליו. רב דוד כהן וכל הרבנים שם, שם את כולם בכיס הקטן שלו, ועוד נופל בחור שבכיס. מה? רוב חוכמה? מה? יש אומרים, זה המחלוקת בית הלל ובית שמאי. בית הלל רוב מניין, בית שמאי רוב חוכמה. כתוב מחודדים תפי. אבל יצא בת כל הלכה כבית הלל. האם הלכה כבית הלל כי רוב מניין קובע, או הלכה כבית הלל כי בגלל רוב מניין הם רוב חוכמה? רגע, אם יש מחלוקת כל כך יסודית, אם הולכים אחרי רוב חוכמה או רוב מניין, שיראו מה הרוב סובר. זה מלכוד פה, יושב, מה הרוב סובר. הרי מה? שולחן ארוך, חושב משפט, לא זוכר, קפה, קפה, אומר, מחמירים בשני הכיוונים. רוב, מניין, אומרים, זה לא קשר, זה לא קשר. אף על פי שהמעט שאומרים זה קשר, הם רוב חוכמה, לא מנותן. רוב חוכמה אומרים, זה לא קשר, אף על פי שהמתירים הם רוב מניין, לא אכפת. מחבירים, רוב חוכמה, רוב מניין. בעניין הזה, קשה לקבוע רוב מניין. כי אמרנו, יש מיעוט לכאן, יש מיעוט לכאן, רוב דומה. כמובן, גם הרוב הדומה, יש אלף מדרגות.
אתה צריך ללכת אחרי רוב חוכמה. אם אתה לומד את הספרים של הרבנים, בעד שיבת ציון, בניין הארץ, תחיית האומה, הם לאין ארוך יותר עמוקים מהרבנים שהתנגדו. לא רק של הרב קוק. בכלל, הרב קוק זה עומק עומקים. זה במאמר תשובה ובירור דברים. הוא אומר, הרב ציודה, מישהו יתעמק כל כך בסוגיות האלה גם הרב קוק. אבל גם לפני הרב קוק. אתה רואה, זה יותר עמוק. מי אתה לקבוע מה יותר עמוק? בשביל זה אני לא צריך להיות תלמיד חכם גדול. לראות מה עמוק, מה לא עמוק. מה זה, זה, זה רואים. מה, אתה לא רואה שהחתם סופר הוא יותר עמוק מהרם שלך? נו באמת. פעם רב אחד נתן לי ספר שהוא כתב, גדול, מה זה, מה זה. בחתני, לקח את הספר, עשה. אין פה חידוש. נכון. ראה מיד, אין פה חידוש. אבל בלי דברי תורה יקרים הכל. אם כן, הרב קוק הוא רוב חוכמה. לא רק הרב קוק, הרבנים שהיו בעד. הרב מוליבר, והרב גוטמכר, והרב קלישר, ועוד הרבה. אבל אומר רבינו הרב זיודה, בספר לשושה באלול, שכל המחלוקת הזאת עבר זמנה בטל קורבנה. משל, למה הדבר דומה? יש מחלוקת, האם כבר צאת הכוכבים או עוד לא? כן, לא, כן, לא, הוכחות. פותחים את התריסים, שמש, אבל רוב מניינות. אי אפשר להכחיש את המוחש. בא אישה לבית דין, יכולה להתחתן בעלי, נעלם, התרת הגונות. דנו, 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 הוכיחו על פי התוספות שהוא מת. נכנס ההרוג, הכל הזה בא, הרוג ברגליו, אני חי. מי אתה לחלוק על רבנים? מי אתה בכלל? אבל הוא פה, אי אפשר להכחיש. נכון, אי אפשר להכחיש את המוחש. אם ככה, יקושי על התוספות. אמרו, מקושי על התוספות לא מתים. הכוונה, לא הבנו טוב את התוספות, נקודה. אי אפשר להכחיש את המציאות. עכשיו אסביר לכם המציאות. המציאות היא שבגלות נהרגו 6 מיליון יהודים בשואה. ובארץ ישראל היטלר לא הגיע. המציאות היא שמאז השואה 6 מיליון יהודים התבוללו. ופה מתבוללים מעטים. המציאות היא שבניו יורק, שזו הקהילה הכי גדולה בעולם, יש 56% נישואי תערובת. ו-75% מהנוער שאומר לא אכפת לו להתחתן עם גוי. ההפרש זה בגלל פעילות וכו'. ובארץ ניסו את הרוב 0.04%, 0.4%. שבמדינת ניו יורק, בית ספר יהודי זה על חשבון הבן אדם. ואין לו כסף. כי זה עולה כל ילד $1,300 חודש. איפה יש לו כסף? אז כמעט כל היהודים לומדים בית ספר גוי. פה, בית ספר יהודי, חינם. בית ספר ממלכתי דתי, חינם. ישיבות בחוץ לארץ. רוב הישיבות לומדים עד גיל 20. גיל 20 לך להתרתן, אין לנו מלגות. עד גיל 20 משלם קצת לישיבה. אין, מה אפשר לעשות? אז הרבה מה הם עושים? בלילה, סדר ערב בסוף, קורסים באוניברסיטה ללמוד מקצוע. אחרי כשזה מקצוע. הוא אדם יכול לשבת בישיבה ולהתחתן וללמוד תורה ולאכול טעים. יותר מפה. מיטה, יותר מפה. מלגה סמלית, כי כסף מקלקל וכן הלאה. כי בארץ ישראל 400,000 אנשים לומדים תורה על חשבון מדינת הכופרים. ויש גם שלומדים בלי לקבל כסף. עוד יותר טוב. ועכשיו אתה
עוד שואל שאלות, אחרי המעשה, מי צדק, מי לא צדק, זה אפשר היה לשאול בהתחלה, שלא ידעו מה יקרה, ויישוב בארץ היה דל בכל. אבל עכשיו אתה רואה במו עיניך, מה קורה פה? אתה לא רואה שכמעט כל גדולי הדור הם בארץ ולא באמריקה או באנגליה? בהתחלה זה לא היה ככה. כל הגדולים היו שם, פה היו מהגדולים. כל פעם יצר גדול, הביאו משם. עד שקם אחד ואמר, זה לא ימשך ככה. אנחנו נגדל פה גדולים שיהיו מנהיגי הדור. ומי זה היה? ראש ישיבת תורת חיים. על זה הוא ייסד את הישיבה. וקיבל ברכות מהרבי מבריסק ופה ושם. ובאמת, בישיבה גדלו הרבה גדולי תורה. הרב צבי יששכר פרנק, והרב ציודה, ועוד ועוד, והרב אלישיב, ועוד, והרב צרויה, והרב צוברי, והרב שנור, הרבה גדולי הדור למדו פה. זה היה חידוש עצום של הרב וינוגרד. ועכשיו אתה רואה, כמעט כל גדולי הדור הם פה. כל תלמידי הישיבות הם פה. ופה אי אפשר להרוג אותך. יש צבא. עכשיו אתה שואל מי צודק? נו באמת. אולי אתה עוצם עיניך. אולי אתה לא במציאות. אולי הוא לא יודע מה קורה. עכשיו השאלה הזאת מיותרת. אז למה לא אמרת מיד? כדי שיהיה דבר תורה יותר ארוך, אז אני אומרת, זה מי אתה? כן, מה אתה שואל? ההתחלה הזאת, כאן גם לשאלה מתייחס למדינה, או רק מתייחס לשאלה תורה? מה שלא עשו לנו פה שואה, זה בגלל יישוב הארץ, או בגלל אלי הארץ? זה בגלל שיש לך מדינה. פעם טלפן אליי עיתונאי איטלקי, עם השאלה המשממת הידוע. האם בשביל שלום אתה מוכן לוותר על שטחים? אמרתי לו, מי פה לא רוצה שלום? אנחנו או הם? הוא אמר, אם כל הערבים מניחים את הנשק, מה אנחנו עושים? מניחים את הנשק. ואם אנחנו מניחים את הנשק, מה עושים כל הערבים? שוחטים כולכם תוך חצי שעה. אז אנחנו רוצים שלום או הם רוצים שלום? סיפרתי את זה לקצין, צחק עליי. חצי שעה, 10 דקות. מה אתה רוצה? יש מסביב 350 מיליון ערבים שרוצים לרצוח אותם. שנעזרים על ידי מיליארד נוצרים ומיליארד חצי בערך ומיליארד מוסלמים. אז למה אנחנו קיימים? בגלל שתלמידי ישיבות לומדים תורה? ודאי, ודאי. פעם ביום העצמאות היה רב חרדי בישיבת מרכז הרב. מסיבה אמר, ניצחנו לזכר מה מלחמת ששת הימים בזכות תלמידי ישיבות שלומדים תורה. רב ציודת תלמידי בבסוף אמר, לא בגלל מי שלומד תורה ניצחנו, אלא בגלל צהל. הוא לא נגד לימוד תורה, לא להרבות. אז מה אתה חושב? רמב"ם כותב, הלכות מלכים ומלחמות. צנזורה ומלחמותיהם. כדי שלמה, לא, עכשיו אנחנו בעד שלום. אז מלחמותיהם. לא, מלחמות. מדינה לא יכולה להתקיים בלי צבא, בלי מדינה. אנשים לא יכולים להתקיים. ואנחנו יודעים את זה על בשרנו. בקיצור, כל זה בגלל המדינה. ומה שיש כסף לכל החינוך הדתי, זה בגלל המדינה. אם לא הייתה מדינה, מאיפה לקחת כסף? מהתורמים. ובאמריקה אין תורמים? אין יהודים צדיקים שם, אבל הם לא יכולים להחזיק. פה זה מיליארדים, מיליארדים מהמדינה להחזיק
את כל החינוך הדתי וכל הישיבות וכל זה מעשרות מיליארדים, אני לא יודע, 50 מיליארד. מאיפה אתה רוצה לקחת כל זה? איך אומרים? אתם יודעים מי התורם הכי גדול במדינה? המדינה. אז זה בגלל שיש מדינה. לפני שהייתה במדינה, היו פה יהודים, לומדים תורה, ולא היה למה לאכול. אז חזרו לחוץ לארץ, פיקוח נפש. היו רעבים, הלכו מסביב ירושלים, אכלו חובזה, זאת אומרת שטריימל כזה, קוראים לזה חלה ירושלמית, לא זוכר. היו רעבים, כפשוטו. מלחמת העולם הראשונה, פחות כסף יהיה מחוץ לארץ, מתו, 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 מתו. וזה מצב טוב, היו רעבים. גם היו צמאים. אנשים עזבו ירושלים כי לא היו מים לשתות. עברו לצפת, טבריה, יפו, חברון. לא היו מים לשתות. צריך לחפור בורות, זה כסף. אז לכן, כל זה בגלל שיש מדינה. מדינת הכופרים. לא, הם לא כופרים. אם כן, השאלה הזאת, היא כבר לא עומדת על הפרק. עכשיו אני זוכר. אגודת ישראל התנגדו להקמת המדינה. לחמו שלא תקום, דיברו עם הירדנים לעשות פה מדינה ירדנית וכזאת. קמנו מדינה, הם אמרו, המדינה הזאת קמה נגד רצון השם. טוב לדעת, היא תיעלם תוך 50 שנה. לא רק שהיא לא נעלמה, אלא היא הלכה והתחזקה והתחזקה. עכשיו הם כבר לא אומרים את זה, הם גם עוד יודעים משהו. אם המדינה נעלמת, הם נעלמים יחד איתה. מבחינה תורנית וכל הכל. אז המדינה, בדקתי בשעון, היא לא נעלמת, היא הולכת ומתחזקת. אז מה הדבדה? שואל שאלות כאלה, זה. איך אומרים, איך כתוב הנביא ישעיהו? ומי עיוור? עבד השם. הוא עבד השם, הוא צדיק, יש רק חיסרון אחד. הוא עיוור. ומי עיוור? כי משולם, איש שלם. ומי חירש, כי מלאך יש לך. פרק, שכחתי. נון, לא יודע. ולפני כן, הוציא עם עיוור, ועיניים יש. נכון, עברית מודרנית. עיניים יש, הוציא עם עיוור ועיניים יש. הוא עיוור, עיוורים, לא רואים. הוציא עם עיוור. אז כבר ישעיהו ידע את זה. אבל מחוץ לזה שהם עיוורים, באמת צדיקים טובים. זה הפטרה של פרשת בראשית. אז בספר אחד שלי, לא זוכר, טל חרמון עם הפטרות, צירפתי סיפור של איזה סופר גוי ששכחתי שמו, שכתב הרבה שטויות, אבל הסיפור הזה בסדר. מעשה בכפר קטן. משעמם, משעמם עד מוות. אבל בלילה היו מתאספים בכיכר העיר, ואחד היה מספר שם צ'יסבטים שלא היו ולא נבראו. היום, כשיצאתי מן העבודה ועברתי על יד הים, ראיתי שתי בנות ים מעל הגלים. עוד. אחר כך, כשעברתי על יד ההר, היה שם קנטור, בא לכם אגדי עם גוף סוס ראש אדם, הסתכל עליי ונבלע בתוך ההר. עוד. וכשנכנסתי ליער, היה שם תאיש שניגן בחלילו ורקדו. יום אחד, כשהוא חזר מן העבודה, הוא ראה שתי בנות ים שמתרוממות על הגלים וסורקות, שכחתי לומר, את שערותיהם הזהב ושערותיהם הירוקות במסרקות של זהב. וכשעבר על יד ההר,
קנטור הסתכל עליו מעל כתפו ונבלע בסדק. וכשהוא עבר ביער, הוא ראה תאיש המרקיד בחלילו כל חיות היער. באותו ערב כשישבו, אמרו לו, נו, ספר, מה ראית היום? היום? לא ראיתי כלום. מבינים? 2000 שנה מתפללים, נו, נו, חולמים, חולמים, איך זה קורה? עיוורים. עיוורים. כוסי עם עיוור ועיניים יש. לא תבוא אל העיר, כי אם בסירך את העברי. ויש אנשים אומרים, אולי כן גאולה, אולי לא גאולה. פוסרים את שני הסעיפים. את העברים ואת הפסרים. טוב. עד כאן היום.